שלום רב לכם. היו ימים. היו ימים שהיא הייתה היועצת המשפטית של משרד החוץ. היא פרופסור למשפטים וליחסים בינלאומיים, שלימדה באוניברסיטה העברית בירושלים ובאוניברסיטאות בארצות הברית ובאירופה. היא בעלת תואר מוסמך במשפטים מהאוניברסיטה העברית ודוקטור למשפט בינלאומי מאוניברסיטת סורבון בפריז. היא עמיתת מחקר במכון ירושלים לחקר ישראל, שכתבה 9 ספרים ויותר מ-100 מאמרים. היא הדליקה משואה בחגיגות יום העצמאות ה-47, היא זכתה בפרס האישה המצטיינת למשפט בינלאומי מהאגודה האמריקנית למשפט בינלאומי לשנת 2000, והיא קלת פרס ישראל בתחום חקר המשפט לשנת 2006. עד היום היא נחשבת בעיני רבים למומחית מספר אחת שלנו למשפט בינלאומי. שלום פרופסור רות לפידות. שלום אדוני. מה הביא אותך להתמחות דווקא במשפט בינלאומי, אם מותר לשאול? אני אגיד לך, הסיבה, או נגיד ככה, הגורם העיקרי, בזמן מלחמת העצמאות אני הייתי בחיל הרפואה. אז עוד נקרא שירות רפואי, אבל היום זה נקרא חיל רפואה. הייתי מסונפת לחטיבה 8, והיינו בדרום, והייתי באוהל התאגד, שמביאים את הפצועים. בדיוק ככה. והייתי בסך הכל בת 17, וזה עשה לה רושם היום, ולכן חשבתי צריך לעשות משהו כדי שדברים כאלה לא ישנו. שמה, שלא יהיו מלחמות? שלא יהיו מלחמות. היו לי אז עוד חלומות. ומה הקשר של זה למשפט בינלאומי? תראה, המשפט הבינלאומי נועד כדי לפתור סכסוכים, כדי שלא יגיעו לידי מלחמה. והדבר השני, יש הרבה אמנות בינלאומיות שמטרתן לעשות את המלחמה קצת פחות אכזרית. הבנתי. אבל זה לא כל כך משכנע. בחיי היומיום זה לא כל כך עובד. נכון. כי בעצם מה שאני רוצה לשאול אותך פה כבר, זה אם תוכלי להסביר לי מה החשיבות של המשפט הבינלאומי בכלל מערכת המשפט הישראלית. ואני שואל את זה כי נראה ככה, יכול להיות שאני טועה, אבל נראה ש המעמד או החשיבות או המקום של משפט בינלאומי בתוך מערכת המשפט בישראל השתנה במשך הזמן. השתנה מאוד, מאוד. היה זמן, אבל זה לא רק בישראל, אני חושבת שגם במדינות אחרות, היה זמן שהמשפט הבינלאומי היה משהו בשביל הדיפלומטים, שזה לא עניין בכלל את הקהל ולא את עורכי הדין. היום המשפט הבינלאומי יותר ויותר חודר לתוך החיים הכלכליים והאישיים של בני האדם השונים. איך זה קרה כתוצאה ממלחמות או מהסכמים אחרי מלחמות? אני חושבת שאולי, בוא נגיד כך, אחרי מלחמת העולם השנייה התפתח מאוד התחום של זכויות האדם. דהיינו זכויות שיש לאדם נגד המדינה שלו. עד אז היה מקובל שאזרח נתון לחסדי מדינתו וזהו זה. אחרי מלחמת העולם השנייה התפתח הרעיון הזה שיש זכויות אדם בינלאומיות שהמדינה איננה יכולה, איננה רשאית להפר. ברור שיש מדינות שמפרות. דבר נוסף שקרה הוא התפתחות המשפט הפלילי הבינלאומי. כלומר? דהיינו, בעבר המשפט הבינלאומי באמת טיפל רק במדינות או בארגונים בינלאומיים. לא ביחידים. לא ביחידים. מעט מאוד ביחידים. היום יש משפט פלילי בינלאומי שעוסק רק ביחידים. ואתה לא יכול שם להביא לדין פלילי מדינה, אלא אתה מביא את האנשים. כך שהמשפט הזה זה כתוצאה ממה שקרה אחרי מלחמת העולם השנייה, משפטי נירנברג וכן הלאה? בדיוק. נירנברג זה הייתה ההתחלה בעצם. כך שאתה, אני רואה שאתה יודע הרבה על משפט בינלאומי, כל הכבוד. אני לא, אני באמת, אני בור ועם הארץ במשפט בינלאומי. אבל זה מעניין ההתפתחות שחלה פה. זה מאוד מעניין, גם אתה רואה את זה גם באוניברסיטאות. נגיד לפני 30-40 שנה, משפט בינלאומי נחשב לבובמייזס, מי צריך את זה? היום זה שיעור בחירה והאולם מלא. מה את אומרת? מפני שהסטודנטים יודעים שבלי משפט בינלאומי, בשום משרד ממשלתי הם לא יכולים להסתדר בלי משפט בינלאומי, ובוודאי שלא אם הם רוצים להיות עורכי דין רציניים. כן. תשמעי, אני זוכר אותך כיועצת המשפטית של משרד החוץ
בהמון סיבובי מסע ומתן ליישום הסכם השלום עם מצרים. אז זה נכון. כן? אז ספרי לנו קצת על המפגשים האלה. אני אגיד לך, הדבר המעניין בעיקר היה שלפי אמנת השלום בין ישראל ומצרים, היה צריך להתחיל במסע ומתן לעריכת הסכמים לנורמליזציה של היחסים בכל מיני תחומים. זה דבר שהוא אותי מרתק עד היום, כי את יודעת, אני במקרה, אני הייתי גם בצוות ההקמה בשגרירות ישראל בקהיר באותו... כל הכבוד, זה היה קשה. הייתי בצוות הראשון שם בקהיר, ותמיד אני, תמיד תמתי בדיוק על העניין הזה שאת עכשיו דיברת עליו, על כך שהיו צריכים לעשות נורמליזציה. כן? אם צריכים לעשות נורמליזציה, סימן שהמצב של שלום הוא לא נורמלי. אחרת למה צריך לעשות נורמליזציה? נכון? הייתי אומרת שזה מפני שהיו הרבה שנים שהיה כביכול מצב מלחמה. ברור, לא כביכול. שלום כולל נורמליזציה. כן. על מה שרציתי לספר לך, נעשו בערך 50 הסכנים לנורמליזציה. ואף אחד לא שווה כלום. ברור. הכל מנוסח במילים יפהפיות. הנושא היחיד שבאמת בו הגיעו לאיזשהו הסכם זה היה בעניין תעופה. מפני שזה הוזכר במפורש במנת השלום. בהסכם השלום. והוזכר באמנת השלום, לכן באמת היו צריכים לעשות בעניין זה הסכם אמיתי, רציני. וזה עובד עד היום. ומה שאז היה גם כן מעניין, המצרים הקימו חברה מיוחדת לתעופה לישראל, משם חששו שאם איג'יפט אייר תטוס לישראל, יטילו עליה הערבים חרם. אז הם הקימו את נפרטיטי בזמנו, נכון? אני לא זוכרת את השם, כן. אבל כנראה שזה כן, היה השם. כן. וגם הם אמרו, הם לא הסתירו את זה, הם אמרו שלא תהיה נורמליזציה, לא יהיה יחס חם בין מצרים לישראל, עד שלא תפתרו את הבעיה הפלסטינית. וזה נאמר גם בישיבות המסע ומתן על כל מיני הסכמי הנורמליזציה האלה? אני לא יודעת אם זה היה... זה נאמר לכם על ידי הצד המצרי in so many words? Yes, אבל לא בישיבות הפורמליות. זה אמרו לנו בפרוסדור. כן. ובישיבות הפורמליות כאילו דובר על כך שזהו, אלה הסכמים שצריך יהיה ליישם אותם. כן, אלא כל הסכמי הנורמליזציה, פרט לתעופה, למשל, הם מדברים במילים גבוהות, אבל לא נותנים דברים פרקטיים. אני זוכר שהיה לך איזה עניין בזמנו, בעניין התרבות וספריות, אם ללכת לבקר בספרייה, נעשה גם הסכם לענייני תרבות. תרבות, כן. ואני זוכרת שאני ישבתי במשרד של מי שאז היה מנכ״ל משרד החוץ שלהם, בוטרוס גאלי עליו השלום. ודיברנו על תרבות הין, תרבות הר, וניסיתי קצת ככה להקל את האווירה. אז אמרתי, תשמע, אני מתארת לעצמי שאם אני ארצה לבוא לספרייה בקהיר, ייתנו לי להיכנס... הוא אמר, בוודאי שלא. בוודאי שלא. בוודאי שלא. מדוע אמרתי לו? הוא אומר, אין לנו מספיק מקום. תבין, ואם אתה, כשאתה היית שם, ודאי ראית כמה קשה היה למצוא בניין בשביל השגרירות. כן, ברור. אנחנו הרבה זמן, מילא בניין מצאנו, אבל אפילו דיור לצוות של השגרירות. אני אישית הייתי הישראלי הראשון ששכר דירה בקהיר אחרי 2000 שנה. אבל כן, אבל היה קשה למצוא דירות, כי היה הפחד הזה בהתחלה. והיום המצב יותר גרוע ממה שהיה אז כשהתחילו היחסים. אבל את עסקת גם במסע ומתן, גם את זה אני זוכר אותך שם, על האוטונומיה, שהיה חלק מהסכם השלום, החלק השני. אבל בעצם זה היה סוג של מסע ומתן שנמשך הרבה זמן, אבל הוא היה בעצם עקר לגמרי, כי... לחלוטין. לא? מלכתחילה הוא היה עקר לגמרי. אני אגיד לך, בהתחלה היו לנו אשליות. חשבנו שבאמת אפשר יהיה להגיע לאיזשהו הסכם. אבל אחר כך לאט לאט הבנו שזה לא מעשים. שאתה לא יכול לקיים מסע ומתן על אוטונומיה כשאתה מדבר עם מצרים וארצות הברית, והפלסטינים מתנגדים וירדן מתנגדת. גם ירדן התנגדה. הם גם לא השתתפו. לא השתתפו ולא רצו לדעת מזה.
ולכן אחרי הרבה שנים, אחרי הסכם אוסלו, כשכן התנהל מסע ומתן, לא עם הפלסטינים. לזה, עם הפלסטינים לא קראו לזה אוטונומיה, אלא שלטון עצמי. ממש אלה דברים מאוד גדול. דומים, אבל הם לא רצו לדעת מאוטונומיה. כי זה היה הנוסח בהסכם של בגין וסדאט. כן, כן, בהחלט. ואחר כך את גם שימשת נציגת ישראל בצוות הבוררות הבינלאומי לעניין קו הגבול עם מצרים. זה נכון. זה יהיה נכון לומר שהמאמצים שלך במסע ומתן ההוא, בבוררות ההיא, הביאו להצלחה להשאיר בישראל עוד איזה 250 מטר מקו החוף באילת? כן, אני מאוד גאה על זה. הבעיה הייתה... מה היה? בואו נתחיל ככה, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, שזה יהיה משעמם. הבעיה הייתה היכן צריך להיות עמוד הגבול האחרון בקו מרפיח לטאבה. עמוד הגבול בקו, בגבול הבינלאומי. בגבול הבינלאומי. שלפי אמנת השלום עם מצרים, הגבול צריך להיות בדיוק כמו שהוא היה בזמן המנדט. והגבול בזמן המנדט הוא בעצם מבוסס על הסכם בין טורקיה ומצרים משנת 1906. כאשר האנגלים רצו להרחיק את הטורקים מתעלת סואץ עד כמה שרק אפשר. Mm-hmm. לכן הזיזו את הגבול, ואמרו שזה יהיה מרפיח עד אלת, והיו לא, עמודים. לא אמרו אלת, אמרו עד רס טאבה. רס טאבה. היה ויכוח לשאלה איפה זה רס טאבה, אבל לא חשוב. עכשיו, בהסכם הזה כתוב שכל שני עמודים צריכים להיות בנויים כך, שאתה יכול לראות את השני משני הצדדים. זאת אומרת, אם אתה עמוד מספר 10... יהיה קשר עין. קשר עין עם 9 ועם 11. כן. והעמודים שהיו שם בתקופת המנדט, האחרונים, אלה שעל יד טאבה, לא הייתה בהם... קשר לא עין. לא היה קשר עין. למה לא היה? כי הזיזו את העמודים או, ש... או שהים זז או מה? לא ברור לי מה הייתה הסיבה. כנראה שהאנגלים רצו להזיז עוד קצת. והמצרים טענו, מה שקובע זה איפה שהיו עמודי הגבול. Mm-hmm. והישראלים אמרו, מה שקובע זה מקום על שפת הים שממנו אתה רואה את העמוד הקודם. נכון. והבוררים קיבלו את העמדה המצרית. אלא מה? אני אמרתי, רבותיי, אם אתם עומדים על בעיית, על המיקום של העמודים, כן. העמוד האחרון שאתם טוענים לו הוא בכלל לא נמצא על שפת הים. והם רצו להמשיך את הקו מהעמוד האחרון אל שפת הים. אמרתי, רבותיי, אין לכם סמכות לעשות את זה. אתם רוצים עמודים? יאללה, עמודים. אתה לא יכול להגיד, עכשיו אני ממשיך בזה שמתחשק לי. וככה הרווחנו עוד 250 מטר. ואז הבוררים שהצביעו נגדנו הסכימו על העמוד האחרון, ואמרו, אין לנו סמכות לטפל בהמשך. היו... שני בוררים שרצו להרוג אותי בגלל זה. לא להרוג אותי, אבל כעסו עליי. אמרתי, רבותיי, אין לכם סמכות. ואז התחיל מסע ומתן נוסף. איך ממשיכים את הקו מהעמוד הזה עד החוף? וכך הגענו ל-200, לא יודע, 200 או 250 מטר. יש שם עכשיו גם בית מלון מאוד מאוד מפואר, ואני חשבתי שמגיע לי שם חדר, אבל לא נתנו לי. לכל החיים. זהו. פנטסטי. את יודעת שאני זוכר גם שבמסגרת... המסע ומתן על טאבה, סיפר לי פעם אחד מחברי המשלחת הישראלית, אני לא רוצה להזכיר שמות, שכאשר אתם ישבתם מול המצרים, היה ברור, בתוך הישיבות עצמם, היה ברור שהם באו מוכנים, עשו שיעורי בית, ואנחנו הישראלים לא כל כך. אני זוכר גם שהתיאור שלו, של אותו אדם, שישב שם וסיפר לי, היה... שכאילו ראש המשלחת המצרית שהיה אז נביל אל-ערבי, שלימים נהיה שר החוץ, ואחר כך גם מזכיר הליגה הערבית. הוא עדיין מזכיר הליגה הערבית, ועדיין משמיץ אותנו, שונא אותנו כמו סמרטוט אדום. כן, עדיין, אבל הוא כבר כנראה רוצה לפרוש שם. אבל לא חשוב, כאילו הוא תקע סכין בבטן של ראש המשלחת הישראלית שאז יוסי בן אהרון, כאילו סיבב לו את הסכין, התעלל בו, כל כך זה היה ברור שהם מוכנים ואנחנו לא. זה סוג של תיאור נכון על מה שקרה שם? אני, לי לא הייתה הרגשה כזאת. אבל אם אני, להגיד לך מה אני כן מרגישה.
ההסכם קבע שצריך להיות קשר עין, כפי שמענו, אבל חוץ מזה אמרו שלהסכם צורפה מפה. נכון. שלושה העתקים. אז תשמע, עותק אחד בטורקיה, הטורקים שלחו מפה שלא הייתה רלוונטית בכלל. עותק אחד בשגרירות האמריקאית בקהיר, הם אמרו שזה נשרף כשהייתה שם איזו שריפה. והמצרים אמרו שלהם הלך לאיבוד. אז אין מפות? אבל אריק שרון הביא איזה מפה, אני לא? אני פשוט לא מאמינה להם. עד היום אני בטוחה שהנביל אל ערבי הזה יש לו המפה, והוא לא רצה להראות אותה, מי שזה היה לטובתנו. הבנתי. שהיו כל מיני מפות, היו המון מפות, בעיקר מפות שנעשו בעצם על ידי גרמנים, שגרמניה אחר כך הייתה השותפה של טורקיה במלחמת העולם. היו המון הראשונה. הראשונה. הרבה מפות, אבל אף אחת מהן לא נתנה תשובה בדיוק איך נמצא העמוד האחרון. כן. התקופה הזאת של כל המסעים ומתנים האלה עם מצרים, הייתה בשבילך תקופה מעניינת גם מבחינה משפטית, לא רק מבחינה אישית? בטח שזה היה מעניין. פתאום למדתי איך המשפט הבינלאומי פועל למעשה בשטח. היו כל מיני דברים שאני למדתי שם, דברים פרקטיים. קודם כל למדתי מה מקומו של המשפט הבינלאומי ביחסים הבינלאומיים. אין דבר כזה, יש כאלה, ולא רוצה לקרוא בשמות, שרואים את הכל בעין של המשפטן. אבל המשפט הוא רק חלק מהיחסים הבינלאומיים. ודבר אחד מעניין היה ראש המשלחת שלנו, באחת השיחות, בשלב הרבה יותר מוקדם, עוד בזמן המסע ומתן על הסכם השלום, אמר פעם, אני לא אומר לך שאת לא יכולה לנסח את זה יותר טוב. השאלה שלי, האם אנחנו יכולים לחיות עם הנוסח שהם הגישו לנו. הבנתי. זה דבר חשוב מאוד. דבר שני זאת אומרת, זה לא עניין שאלה אם זה טוב או לא טוב, אלא אם אנחנו יכולים לחיות עם זה. נכון. זאת אומרת, אני לא אמרתי שאני... כן, נכון. דבר נוסף מה שלמדתי, וזה היה דווקא עם איזה נציג של ארצות הברית במסע ומתן. וזה לא קרה לי, זה קרה לראש המשלחת, שכבר איננו, אז אני לא אזכיר את שמו. הוא דיבר עם האמריקאי הזה, וכל מה שהבחור שלנו הסביר, האמריקאי עשה ככה. ואז הבחור שלנו חשב שהאמריקאי מסכים איתו. למחרת בבוקר, בישיבה, האמריקאי אמר את ההפך. פירוש הדבר, כשבמסע ומתן מישהו עושה לך סימן כזה, פירוש הדבר, הבנתי אותך, זאת לא אומרת שאני מסכים איתך. אני מסכים איתך. זה הבדל גדול מאוד. זה כל מיני דברים כאלה שצריכים באמת לראות במקום, ואז לומדים את זה. תגיד לי רגע, אם אנחנו כבר ככה מדברים על העניין הזה, מנקודת המבט שלך, איזה מצב משפטי, משפט בינלאומי חדש, נוצר בזמן האחרון שמצרים העבירה את שני האיים, טיראן וסנפיר, במצרי טיראן, לידי הסעודים. זה לטובת ישראל או שלישראל זה יוצר בעיה משפטית חדשה? אני חושבת שזה לא יוצר לנו בעיה. היינו, ורבים לא ידעו את זה אולי, שהאיים האלה במקורם היו שייכים לסעודיה. נכון, לסעודים, כן. ב-1950 הם העבירו את זה למצרים, מפני שהמצרים רצו לסגור את המצר נגד אוניות ישראליות. אז נכון. הם העבירו את זה. ואני מצאתי איזשהו מסמך. ב-50 זה עוד לפני ההפיכה של הקצינים החופשיים. זה עוד בזמן המלך פרוק במצרים. כי ההפיכה הייתה רק ב-52. נכון, זה היה ב-50. כן. ומצאתי מסמך שהמצרים נתנו לשגרירות ארצות הברית בקהיר. ושהאמריקאים שאלו, מה זה, מה קורה פה עם האיים הסעודים שעוברים עליכם, מה קורה עם השייט במצר? והמצרים ענו, אז עוד כתבו שם בצרפתית, סט אוקיבסיון, דהיינו, השליטה הזאת לא באה לפגוע בזכויות שייט במידה שהן קיימות. זאת אומרת ש-1950 העבירו את האיים למצרים, כנראה כדי לעזור להם לסגור אותם בפני הישראלים. ועכשיו מחזירים אותם. עכשיו, לנו זה לא משנה גם מבחינה גיאוגרפית, מפני שהנתיב שבו אוניות יכולות לעבור הוא קרוב לחוף המצרי. הוא לא על יד האיים האלה. האיים נמצאים במקום שכמעט אי אפשר לשוט שם, רק סירות קטנטנות אולי. כך
נתיב הוא קרוב לחוף המצרי, ולכן לא משנה. לא צריך שם להיות בעיה. נכון. אגב, הסעיף של המים שנמצא באמנת השלום עם מצרים, שאני כל כך גאה בו, מופיע גם באמנת השלום עם ירדן. על איזה מים את מדברת? על אותם מצרים? כן. על מצר טירן, לא רק מצר טירן, מפרץ עקבה, ששם יהיה חופש שייט וחופש טייס. חופש שייט וחופש טייס. כן. מעניין, מעניין מאוד. אז עכשיו אמרו גם שהסעודים הסכימו למה שכתוב במנת השלום. אני מקווה שזה נכון. אני ראיתי, לא ראיתי מסמך רשמי על הנושא הזה, אלא רק מה שהעיתונים כתבו. הבנתי. תראי, את, פרופסור לפידות, עסקת גם הרבה מאוד בשאלת ירושלים. כן. כמעט בכל סבב מסע ומתן בינינו לבין הפלסטינים, ירושלים, בסוף, בסוף, היא הייתה אבן הנגף העיקרית. ודברים נפלו בסוף בגלל ירושלים. יש פתרון לבעיית ירושלים? אני אגיד לך, לדעתי, אם שני הצדדים באמת רוצים שלום, באמת רוצים פתרון, אפשר למצוא פתרון. ואני גם תמיד... לנושא הריבונות? אז לגבי הריבונות, פשוט להתעלם מן הריבונות. להתעלם? להתעלם. אם אתה מתחיל מסע ומתן על ריבונות, אתה אף פעם לא תגיע לשום פשרה. אז היה כבר מישהו שאמר שירושלים שייכת לאלוהים. בדיוק ככה. אני חשבתי שאני אמרתי את זה, אבל כבר המלך חוסיין אמר את זה לפניי. כך שהוא, יש לו זכות יוצרים על הרעיון הזה. ואני חושבת שזה רעיון מצוין, זה גם תואם דרך אגב, גם את הדת המוסלמית וגם את הדת היהודית, ששם כתוב שכל העולם שייך לאלוהים. אבל ייתכן שירושלים תהיה עיר ללא ריבונות של מישהו? מצוין, למה לא? צריך, מה שחשוב זה לחלק את הסמכויות. לחלק באופן מאוד מאוד מדויק את הסמכויות, אבל לא לדבר על ריבונות, שהריבונות זה בכלל מושג ארטילאי, שמעורר המון רגשות חזקים. אני בטוח שיש הרבה כאלה שלא יבינו עכשיו מה את אומרת, מה? היא לא תהיה בירת ישראל לנצח? כולה. היא יכולה להיות בירת ישראל מבלי שאתה טוען לריבונות. כן יכולה. למה לא? הקיצה. ריבונות פירוש... איך היא בירתי אם היא לא שלי? אני לא אמרתי שהיא לא שלך. אני לא הריבון בה. אתה לא הריבון, ושלהיות ריבון זה לא כל כך חשוב. יש... יש פוליטיקאים שיסכימו להנחה הזאת? כן. שלהיות ריבון זה לא חשוב? יש יהודי מאוד מאוד חכם שמת בינתיים מניו יורק. לואיס הנקין, פרופסור לואיס הנקין, הוא כתב מאמר ושם הוא אומר, ריבונות היא מילה רעה, היא רק גורמת למלחמות ולהשתלטות, ואנחנו צריכים להשתדל להשתחרר בכלל מן המושג הזה. ופרופסור שרל רוסו מפריז, הוא אמר, במקום ריבונות בואו נדבר על עצמאות. אבל ריבונות היא משהו יותר מדי מוחלט, ו... היום, וזה מה שיפה דווקא היום, היום גם כשמדברים על ריבונות, כבר לא מתכוונים לריבונות מוחלטת. הריבונות של המדינה היום מוגבלת קודם כל על ידי המשפט הבינלאומי. אתה חייב לנהוג לפי המשפט הבינלאומי, כולל בעניין זכויות האדם, אף על פי שהרבה מדינות אינן עושות זאת. זה זרות בזה, כן. ולמעשה, בנושאים רבים שבהם יש כללים בינלאומיים, המדינה ממילא לא יכולה לעשות מה שהיא רוצה. חוץ מזה, יש עכשיו כל מיני מונחים ומושגים מודרניים כדי למתן את מושג הריבונות. מדובר על ריבונות משותפת, על ריבונות חלקית, על ריבונות למעשה, על ריבונות תיאורית. במסע ומתן שלנו איתם היה גם ריבונות מעל פני האדמה וריבונות מתחת לאדמה. כן, גם המצאה כזאת הייתה. זאת הייתה הצעה של קלינטון. כן. הוא חשב, עכשיו, אילו היו מסכימים לזה, לא אכפת לי, בבקשה. אבל זה לא כל כך מעשי. מה שעוד מעניין זה מונח חדש ששמו ריבונות פונקציונלית. זה מונח שאני למדתי מדיני הים. שם יש מונח של אתה יכול להיות ריבון רק לצרכי פעולה מסוימת. ברור. ולכן אני אומרת, ריבונות א', היא מאוד התמנתה. כן. אגב, מעניין, כשאתה מדבר עם אירופאים... כן, התמתנה. עם אירופאים, אני שאלתי הרבה, כשכתבתי את כל הדברים האלה, שאלתי חברים בצרפת, למשל, מה דעתכם על הריבונות? אז הם צחקו. לא, מי שנמצא בקהילה האירופית, הוא כבר לא לוקח את זה כל כך ברצינות. אבל, כשאתה שואל אנגלי, בטח,
הריבונות חשובה לו מאוד. כך שיש כל מיני גישות שונות, ואני חושבת שאם רוצים להגיע להסכם, צריך לוותר על כל המריבות על הריבונות. דבר נוסף שחשוב מאוד הוא לטפל בצורה הגיונית במקומות הקדושים. ב-1950 האום עשה רשימה של המקומות הקדושים החשובים בירושלים. היו 30 מקומות קדושים לבריאות. בשנת 2000, שלושה חבר'ה, יהודי, מוסלמי ונוצריה, כתבו ביחד מאמר על המקומות הקדושים, והם מנו 218 מקומות קדושים בירושלים. אז אני אומרת, בואו נשב ונחשוב, בואו נחליט מהו מקום קדוש ומה דינו. מי שאחר תמיד ימשיכו להריב. ימשיכו ויהיו עוד ועוד מקומות קדושים על כל איזה גל אבנים, יגידו שהוא מקום קדוש או משהו. בהחלט, בהחלט. תשמעי, הזמן ברח לי מתחת לידיים, יש עוד המון שאלות שרציתי לשאול אותך, אבל נגמר לנו הזמן. 100%. אז באמת תודה רבה שבאת לאולפן שלנו. זה היה מרתק בשבילי לפחות. תודה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של היו ימים, גם בשבוע הבא. שלום וברכה. תודה רבה.